אז אנחנו ממשיכים לתפריט הכחול, בתפריט הראשי שלנו בקנון R50, Playback Menu. ואנחנו ניגשים לעמודה מספר 1, ההגדרה הראשונה נקראת Protect Images, ופה בעצם אני יכול לבוא ולהגן על חלק מהתמונות. זאת אומרת, צילמתי תמונה, אני לא רוצה שתהיה את האפשרות למחוק אותה כדי שאף בן אדם או אני בעצמי לא אמחוק אותה בטעות, אני יכול פשוט להגן על תמונה. ברגע שתמונה תהיה מוגנת, אני אראה על התמונה הזאת אייקון של מפתח, וברגע שיש עליה אייקון של מפתח, אי אפשר יהיה למחוק אותה. אז אנחנו ניכנס ל-Protect Images, ובעצם נעבור הגדרה. ההגדרה הראשונה נקראת Select Images. בעצם אני יכול לבחור את התמונה שאני רוצה להגן עליה באמצעות לחצני ניווט, וברגע שאני לוחץ Set, ברגע שאני לוחץ OK, אני בעצם מאשר את זה, ועל התמונה יופיע אייקון של מפתח. אם אני רוצה לבטל את הפרוטקט, את ההגנה, אני פשוט לוחץ שוב פעם על כפתור Set, ומבטל את זה. זאת אופציה ראשונה של בחירת תמונה בצורה בודדת. האופציה השנייה נקראת Select Range. אני בעצם יכול לבחור טווח, שבעצם אני אתחיל מתמונה ראשונה, אני לוחץ עליה, על כפתור הסט, הולך לעד התמונה האחרונה שאני רוצה ללחוץ עליה גם סט, ואז כל התמונות שבטווח יהיו נעולות, ואני בעצם לא אוכל למחוק אותן. ההגדרה השלישית נקראת All Images in Folder. אני בעצם יכול להיכנס להגדרה הזאת, ואני יכול להגן מפני מחיקה על כל התמונות בתיקייה הזאת. זה אם אני רוצה בעצם לבוא ולנעול תיקייה. ההגדרה הבאה, אני בעצם יכול לבוא ולגשת להגדרה הבאה, שבעצם מבטלת לי את הפעולה של ההגנה על התיקייה. אני בעצם מכנס לשם ובעצם אגדיר את התיקייה שנעלתי אותה, ובעצם אבטל את הפעולה של הנעילה, וככה אני גם אוכל למחוק את זה. ההגדרה הבאה נקראת All Images on Card, ופה בעצם אני יכול להחליט שכל התמונות יהיו מוגנות מפני מחיקה. צילמתי סט מאוד חשוב, אני לא רוצה שבטעות מישהו ימחק לי את זה, אני פשוט מגיע להגדרה הזאת, בוחר את כל התמונות בלחיצת כפתור, ובעצם כל התמונות בכרטיס מוגנות. וההגדרה הבאה בעצם מבטלת לי את הפעולה הזאת, ומאפשרת לי לבטל את ההגנה על כל התמונות בכרטיס. ההגדרה הבאה אחרי Protect Images נקראת Erase Images, ופה בעצם אני יכול לגשת להגדרות מחיקת התמונות, ונתחיל מההגדרה. ההגדרה הראשונה נקראת Select and Erase Images. אני בעצם יכול לבחור מתוך כל הקבצים שצילמתי תמונה בודדת, ובאמצעות כפתור הסט, למחוק אותם, ללחוץ על כפתור הסט, על כפתור ה-OK, ובעצם למחוק תמונה. ההגדרה הבאה נקראת Select Range. אני בעצם יכול לבחור טווח שממנו אני מתחיל, ובעצם אני מסיים אותו אחרי 10-20 תמונות, וכל התמונות בטווח הזה יימחקו. ההגדרה הבאה נקראת All Images in Folder. אני בעצם יכול למחוק את כל התמונות בתיקייה בלחיצת כפתור, המצלמה כמובן תשאל אותי אם אני רוצה למחוק את זה, וברגע שאני אלחץ Set, המצלמה תמחק את כל התמונות מהתיקייה. ההגדרה האחרונה נקראת All Images on Card. כל התמונות בכרטיס זיכרון יימחקו, ואני בעצם אמחוק את כל הנתונים ואני אקבל כרטיס זיכרון חדש ומוכן לפעולה. ההגדרה הבאה שנמצאת בתפריט הפלייבק נקראת Rotate Stills, ופה בעצם אני יכול לסובב תמונות שצילמתי. אם צילמתי תמונה לאורך ואני רוצה לסובב אותה לרוחב או ההפך, אני בעצם יכול לבחור תמונה מתוך כל התמונות שצילמתי, וכל פעם שאני לוחץ על כפתור הסט, תסובב את התמונה עם כיוון השעון. ההגדרה הבאה נקראת Change Movie Rotate Info. אותו דבר כמו שעשינו מקודם, רק בעצם על וידאו. אני בוחר את הסרטון, ואם אני רוצה לשנות את הכיוון שלו, אני לוחץ על כפתור הסט, ובעצם יכול להזיז אותו ממצב צפייה רוחבי למצב צפייה אנכי, וכן הלאה. ההגדרה הבאה בעמודה מספר 1 נקראת
רייטינג. זאת אומרת, אני יכול לבוא ולדרג תמונות בסולם של מכוכב 1 עד 5 כוכבים, וזה מאפשר לי לבוא ולארגן ולסדר את התמונות שלי. לצורך העניין, צילמתי תמונה שאני ממש אוהב אותה, אני אתן לה 5 כוכבים. צילמתי תמונה שפחות אהבתי אותה, אני אתן לה 3 כוכבים. ואז כשאני לוקח את התמונות האלה ומאבד אותם לצורך העניין בלייטרום, אני יכול להפעיל חיפושים סלקטיביים על פי 5 כוכבים, על פי 3 כוכבים, ואז יופיעו לי התמונות של 5 כוכבים בנפרד, ותמונות של 3 כוכבים בנפרד. זה יכול לבוא ולעזור לנו בשלב של העריכה. אז אחד מהם, יש לי דירוג תמונה על פי תמונה, Select Images, בעצם אני בוחר תמונה ומדרג אותה. יש לי אפשרות של Select Range, אני יכול לבחור טווח שלם של כמה תמונות, מתמונה אחת התמונה הבאה, וכל התמונות שבטווח הזה ידורגו בכוכב 1, 2, 3, כמה שאני מחליט. או אני יכול לדרג את כל התמונות בבת אחת בתיקייה. ההגדרה הבאה, אני יכול לדרג את כל התמונות פשוט בכרטיס, לתת מספר קבוע של כוכבים, לצורך העניין 3 כוכבים לכל התמונות בכרטיס. ההגדרה הבאה נקראת Print Order. Print Order זה בעצם הגדרת תמונות להדפסה. בעצם המצלמה מאפשרת לי להגדיר הוראות הדפסה שכוללות איזה תמונות אני אדפיס, מה המספר של העותקים, מה הפרטים שיופיעו על התמונה, ועוד הגדרות שהם בעצם יישמרו על כרטיס הזיכרון, ואז אני יכול בעצם לקחת את הכרטיס זיכרון אוטומטית מהמצלמה, לשלוח אותו לחנות הדפסת צילום הקרובה לביתי או למכונה האוטומטית, להכניס אותו ואני אקבל את כל ההגדרות, את כל התמונות שבחרתי. שימו לב, זה ניתן לעשות את זה רק על קבצי JPEG בלבד. אז איך אנחנו עושים את זה? דבר ראשון, אנחנו לוחצים על Print Order ומגיעים למסך הבא, ובמסך הבא אנחנו בעצם בוחרים ב-Setup. ב-Setup אנחנו בעצם מגדירים את סוג ההדפסה ואפשרויות נוספות. מה אנחנו מגדירים ב-Setup? דבר ראשון, אנחנו מגדירים Print Type. Print Type אנחנו יכולים לבחור סטנדרט, זאת אומרת אנחנו מדפיסים תמונה אחת על דף אחד. אנחנו יכולים לבחור אינדקס, שזה הדפסה של מספר תמונות ממוזרות על דף אחד, ואנחנו יכולים לבחור both, גם הדפסה של תמונה מלאה וגם תמונות ממוזרות. זאת אומרת, אנחנו נקבל דף אחד עם תמונה בודדת, ודף אחד עם תמונות ממוזרות. הדבר הבא שאני יכול להחליט זה date, זאת אומרת, האם התאריך שצילמתי יופיע על הפרינט, או לא יופיע, on או off, on יופיע, off לא יופיע התאריך. וכמובן, file number, אני בעצם יכול להחליט האם מספר הקובץ של התמונה יופיע על ההדפסה, on או לא יופיע על off. הדבר הבא שמופיע לי באפשרויות של ההדפסה, זה אני בעצם יכול לבחור Cell Images. אני בעצם יכול לבחור איזה תמונות יודפסו. אני יכול לבחור Cell Images בחירה ידנית. בעצם אני יכול לבחור תמונה בודדת. אני לוחץ על Cell Images ובעצם בוחר אפשרות של בחירה תמונה אחרי תמונה אחרי תמונה אחרי תמונה. לעומת זאת, אם אני בוחר Multiply, ברגע שאני בוחר את האפשרות הזאת, נפתחת לי בעצם רשימה ואני יכול לבחור כמה תמונות ביחד להדפסה. על פי Select Range, על פי הטווח, או על פי Folder, Mark All in Folder, או אם אני רוצה, אני יכול גם לבוא ולמחוק Clear All in Folder, אם אני רוצה לבטל את הפעולה שעשיתי, אני יכול לעשות Clear בהגדרה הבאה, או Mark All on Card. אני בעצם יכול לבוא וללחוץ על האפשרות הזאת ולהחליט שכל התמונות שנמצאות בכרטיס זיכרון כרגע יודפסו, או למחוק את ההגדרה הזאת, Clear All on Card. זה בעצם האפשרויות שיש לנו בהדפסת תמונות. עמודה מספר 2, בתפריט הכחול, אנחנו מגיעים לעריכת תמונות, Creative, ובעצם אנחנו יכולים לערוך תמונות בתוך המצלמה. כן, זה לא מומלץ בכלל, תערכו תמונות בצורה נורמלית על המחשב, בפוטושופ, בלייטרום, בקפצ'ר 1, בכל תוכנה שאהובה עליכם, אבל יש לכם אפשרות לבחור ולערוך תמונות בתוך המצלמה. דרך ההגדרה הזאת אנחנו לוחצים על Creative, לוחצים על כפתור הסט כדי לבחור את התמונה שאנחנו רוצים לערוך,
ובעצם אנחנו מקבלים תפריט שאנחנו יכולים לערוך את התמונה, החל מ-brightness ועד contrast ועד situation ו-color, אנחנו בעצם יכולים לבוא ולבחור איך התמונה שלנו תיראה ולערוך אותה מתוך המסך של המצלמה. שוב, אני אומר, לא מומלץ, תערכו כמו בני אדם על מסך המחשב או על מסך הטאבלט שלכם. ההגדרה הבאה נקראת Playback Creative Filters, ופה אני יכול בעצם להוסיף אפקטים לתמונות. אחרי שצילמתי תמונה, אני יכול לבוא ולהיכנס אליה ולהוסיף לה אפקטים מסוימים ולשמור אותה כקובץ נפרד. איך אני עושה את זה? אני לוחץ על ההגדרה, בוחר את התמונה שאליה אני בעצם רוצה להוסיף את האפקט, לוחץ על כפתור הסט כדי לפתוח את תפריט האפקטים, יש לי שם את כל ה-Creative Filters שכבר דיברנו עליהם, החל מ-Black and White ועד Soft Focus ועד Fish Effect, אני לוחץ על כפתור הסט ומגדיר בעצם את האפקט על התמונה, once אני לוחץ על Save New File, אני בעצם בוחר את התמונה ושומר אותה כקובץ נוסף עם האפקט שהוספתי אליה. ההגדרה הבאה נקראת Red Eye Correction, ופה בעצם אני יכול לבוא ולבחור תמונות מסוימות שנוצר להם עיניים אדומות, כתוצאה למשל מהבזק של פלאש, ולתקן את זה ישירות דרך המצלמה. ההגדרה הבאה נקראת Resize. ב-Resize אני יכול בעצם לשנות את האיכות של התמונה. אני יכול להקטין את האיכות של התמונה, ובעצם ליצור עותק קטן יותר. צילמתי תמונה מסוימת, אני רוצה לבוא ולעשות לה Resize, אני יכול לעשות את זה, ובעצם אני לוחץ על Resize, בוחר את התמונה בלחצני הניווט, עד שאני מגיע לתמונה שאני רוצה לשנות את הגודל, ולוחץ על כפתור הסט, וברגע שאני לוחץ על כפתור הסט, נפתח לי התפריט שאני יכול לבחור בגודל הרצוי, החל מגודל מדיום ועד small 1 ו-small 2, ובעצם להקטין את התמונה. ברגע שבחרתי את הגודל הרצוי, אני לוחץ על כפתור ה-OK, וקיבלתי פייל חדש, קיבלתי תמונה חדשה, ועם משקל נמוך יותר, עם בעצם פחות איכותית. האופציה הבאה נקראת קרופינג, וההגדרה הזאת בעצם מאפשרת לי לבוא ולעשות חיתוך לתמונה שלי. איך אני בעצם עושה את זה? אני לוחץ על ההגדרה, בוחר את התמונה שאותה אני רוצה לחתוך, ובעצם מסמן אותה, את ההגדלה של המסגרת גזירה, אני בעצם בוחר אותה באמצעות לחצני הניווט, אם אני רוצה להקטין או להגדיל, ואני בעצם יכול לבוא וליישר אותה גם, ובעצם אחרי שעשיתי את זה, אני יכול לשמור את התמונה החדשה שקרפתי ושאישרתי כ-new file. גם פה אני ממליץ, תעשו את זה בשלב של post-production, בשלב של עריכה. הדבר הבא, יש לנו אפשרות להמרת תמונה. אנחנו יכולים לבוא ולהמיר תמונה שצולמה בקובץ בפורמט מסוים, נגיד לצורך העניין HDR, לפורמט JPEG, ולשמור אותן כקובץ נפרד. אנחנו יכולים לבוא ולעשות את זה בדיוק בצורה הזאת, אנחנו יכולים או לבוא ולבחור Select Image בודד, תמונה בודדת, ולהמיר אותה, או לבוא ולבחור טווח שלם, ולהמיר את כל הטווח של התמונות שבחרתי לקובץ JPEG. עמודה מספר 3, Slideshow. בהגדרה הזאת, אני בעצם יכול להפעיל מצגת של כל התמונות בכרטיס. זאת אומרת, אני יכול לבוא ולהוציא את הכרטיס זיכרון, לחבר אותו לטלוויזיה, למכשיר מסוים, וכל התמונות שצילמתי יופיעו כמצגת. איך אני עושה את זה? דרך הסלייד-שואו. אני לוחץ על הסלייד-שואו, בוחר את התמונות שאני בעצם רוצה שהן יופיעו במצגת, באמצעות Setup. ברגע שלחצתי על Setup, אני בוחר את הזמן תצוגה שכל תמונה תוצג, החל משנייה ועד 20 שניות. אני יכול לבחור הפעלה חוזרת, בעצם לבוא ויהיה לי איזה סוג של repeat. אני יכול להפעיל את זה או על on או על off או על enable או disable. אני יכול לבחור את אפקט המעבר, זאת אומרת מה יהיה בעצם האפקט, האם זה יהיה אפקט שבו התמונה זזה מעט fade in או fade out וכולי. וברגע שאני בעצם לוחץ על כפתור הסטארט, אחרי שהגדרתי בסטאפ את כל ההגדרות, אני בעצם יכול להפעיל את המצגת. ההגדרה הבאה בעמודה מספר 3 מאפשרת לי לבוא ולתת תנאים לחיפוש תמונות.
אני יכול בעצם לסנן ולהציג תמונות בהתאם לתנאי החיפוש שהגדרתם. זאת אומרת, יש לי נגיד לצורך העניין בכרטיס זיכרון 1000 תמונות, אם אני הגדרתי מספר תנאים, רק לפי התנאים האלה יופיעו לי התמונות שאני בעצם רוצה לראות. איך אני עושה את זה? אני לוחץ על Set Images Search Conditions, ובעצם אני בוחר את הפרמטרים שלפיהם יופיעו לי התמונות. יש לי מספר פרמטרים, החל אני יכול לסנן דרך דירוג התמונה, אם אתם זוכרים, לפי הכוכבים שדירגתי מקודם, לפי תאריך, אני יכול לסנן לפי תאריך, אני יכול לסנן לפי מספר תיקייה, אני יכול לסנן לפי תמונות שלצורך העניין הגנתי עליהם מפני מחיקה, או על פי סוג קובץ, אני יכול להחליט שרק וידאו יופיע, או רק תמונות יופיעו, וכו'. ברגע שלחצתי על אוקיי, זה בעצם יופיעו רק התמונות שהפעלתי עליהם את הסינון. הדבר הבא בהגדרה, יופיע לי הגדרה נוספת שנקראת View from Last Scene. ופה בעצם יש לי שתי אפשרויות בהגדרה הזאת. ההגדרה הזאת היא בעצם מה שהיא מאפשרת לי חזרה לנקודת צפייה קודמת. אם אני בעצם לוחץ על כפתור הגלריה, על כפתור הפלייבק, ואני מפעיל את המצב הזה כ-on, enable, התמונות יוצגו לי מהתמונה האחרונה שהוצגה. זאת אומרת, הצגתם תמונה מסוימת, חזרתם לצלם, לחצתם שוב על הפלייבק, הגעתם לאותה תמונה שהצגתם מקודם. אם אתם עושים את זה על disable, פשוט כל פעם שאתם לוחצים על כפתור הגלריה, על כפתור הפלייבק, התמונה האחרונה שתופיע לכם, זאת התמונה האחרונה שצילמתם. וההגדרה האחרונה בעמודה מספר 3 נקראת Image Jump, ויש לנו בעצם את האייקון של הגלגלת שליטה העליונה שיש לנו בחלק העליון, ואנחנו בעצם יכולים לבחור את שיטת הקפיצה של התמונות שנעשית באמצעות הגלגלת העליונה. יש לנו אפשרות לקפוץ ב10 תמונות, זאת אומרת כל גלגול עם הגלגלת תדלג לי ב10 תמונות קדימה או אחורה, או קפיצה לפי תאריך, או קפיצה לפי דירוג, או קפיצה בין תיקיות, או קפיצה לפי רק סרטוני וידאו. אני יכול לבוא ובעצם לגשת לקבצים בצורה הרבה יותר מהירה באמצעות ההגדרה הזאת שנקראת Image Jump. תגדירו את הגלגלת הזאת לפי מה שאתם רוצים. העמודה האחרונה, עמודה מספר 4, בעצם ניגשת ומציגה לנו את המידע בתצוגת התמונות. Playback Information Display. כאן בעצם ניתן להגדיר את המידע המוצג במהלך הפעלת התמונות. כאן אני בעצם יכול לבוא ולבחור מבין 9 מסכים איזה פרטים יופיעו לי על התמונה. האם יופיע לי רק המשולש חשיפה, האם יופיעו לי המספר שהתמונה מתוך כל התמונות שצילמתי, האם יופיע לי המספר תיקייה שהיא צולמה, ועוד ועוד ועוד. ההגדרה הבאה נקראת AF Point Display, וזאת הגדרה שהיא סופר מעניינת ואני מאוד אוהב אותה, וכאן בעצם אנחנו יכולים להגדיר האם נקודת הפוקוס תוצג במהלך התצוגת תמונה בגלריה. זאת אומרת, הגעתם לגלריה, אתם בודקים תמונה שצילמתם, אתם יכולים להפעיל את ההגדרה הזאת על enable, וברגע שתפעילו אותה, מה שיקרה, אתם תראו איפה הנקודת פוקוס הייתה. לצורך העניין, אם הנקודת פוקוס הייתה על העין, או הנקודת פוקוס הייתה על המחשב, או הנקודת פוקוס הייתה על האף, אתם תראו איפה נקודת הפוקוס הייתה. זה מאוד עוזר לנו לראות אם בעצם התפקסנו על המקום שרצינו להתפקס. אם אתם לא רוצים את זה, תשימו על disable. הדבר הבא נקרא playback grid. ואנחנו בעצם יכולים במצב גלריה, אחרי שאנחנו צופים בתמונה, שיופיעו לנו גריד, שבעצם יופיע לנו 9 משבצות על המסך. אנחנו יכולים לשים את זה או על disable או על enable. ההגדרה הבאה נקראת movie play count, ובעצם פה אני בעצם יכול לבוא ובתצוגת הזמן בווידאו להגדיר איך הזמן יופיע במסך הפעלת הסרטון. אתם בעצם מצלמים וידאו, אתם יכולים בדיוק כאן לבחור איך אתם, כשאתם מציגים את הוידאו בכפתור הגלריה, איך בעצם השורה של הזמן תופיע. אחד, אתם יכולים לבחור record time. record time בעצם יציג לנו את משך הזמן שעבר מתחילת ההקלטה, או מתחילת ההפעלה, זאת אומרת כמה זמן רץ. בדומה לשעון עצר. זאת אומרת, אנחנו נראה את זה וככה נדע מה הזמן המדויק שבו הסרטון נמצא ביחס להתחלה שלו. או אני יכול לבחור שיטה שנקראת time code, ובטיים קוד בעצם
המסך יציג לי את הקוד זמן שבעצם כולל גם את השעות, גם את הדקות, גם את השניות, ובעצם זה נועד בדרך כלל למקומות שחשוב בהם, שיש לנו בעצם כמה מצלמות, A-roll, B-roll, C-roll, שאנחנו נמצאים בעצם בימי צילום מקצועיים, ואנחנו בעצם צריכים לסנכרן בין כמה וכמה מצלמות. אנחנו נעבוד עם טיימקוד, רוב הפעמים למצבים צילום וידאו פשוטים יותר, מספיק רקורד טיים. ההגדרה האחרונה נקראת HDR Output, ופה בעצם ברגע שאנחנו מחברים למצלמה חיבור HDMI, כדי להציג את התמונות על הטלוויזיה או על המחשב או על כל מסך אחר, אנחנו בעצם יכולים לבוא ולהחליט האם זה בעצם יהיה על on או על off. אם אנחנו מחליטים שזה בעצם יהיה על off, אנחנו בעצם לא נראה את התמונות, אנחנו לא נוכל לבוא ולראות תמונות שבאיכות HDR, תמונות שצולמו בקובצי RAW על הטלוויזיה, ואם אנחנו בעצם נדליק את זה על on, אנחנו כן נוכל לראות תמונות שצולמו ב-HDR על גבי הטלוויזיה, כשחיברנו כבל HDMI למצלמה. עד כאן תפריט הפלייבק, תפריט הכחול לקנון R50.